אוקיי. רגע, היא עושה שיר באף. אוקיי. זה הסרט הראשון של ניצן. רגע, האף שלה צריך להיות אדום. שנייה, תזיזי לה את האף, אלישבע. אלישבע, תזיזי לה את האף לצד ימין. כן, זהו. עכשיו תשני את הצורה שלו. כן, זה טוב מאוד בשביל הסרט, מה שאת עושה עכשיו. ניצן בת כמה? בערך 8 שעות, נועה? לא יודעת מה השעה עכשיו. אין לי שעה. תן לי לקבל את השעה לדברות, ידעת שיש לך. היי, נועה. עכשיו זה שם? שעה 10 9? טוב, ראינו אותך מספיק. נחזור לסאבג'קט. מה השעה עכשיו? 8 ו... אז היא 8 שעות בערך. אני מניחה שאיפשהו מתועד בדיוק מתי נולדה. זה חשוב, כן. תעבדי על הריאות שלך. יש סרט של מעיין בטלוויזיה והייתי ישר קופצת ורצה לבדוק מבעוד. זהו. רציתי מתחילים למצוא. שאני אחשוף אותה קצת. צלם? לא צילמת. כן. אוי, לא תרצה שיראו את הסרט. איזה רגליים קטנות יש לנו. קר. אבל עכשיו אנחנו נשים לך חיתול. כי את כבר 9 שעות וסבא עוד לא החליף לך חיתול. זה מי שיגידו, תראו גברים, לך תיתן להם לחתל תינוק. בדיוק. הם שמים את החיתולים הפלסטיק על הגוף. אנחנו נעשה לך חם ונעים. זה אותו גודל של החיתול שהורדנו. לא יודעת. ניובורן, בטח. שתי הלידה שלו. זה מרגיש לי הרבה יותר גדול. יכול להיות. סליחה. זה לא אותו גודל, דעתי. תגידו שאני לא דביל. אני לא יודעת. יכול להיות, דביל, יכול שלא. בואי חמודה. לא ניתן לקבוע עדיין. בואי חמודה. אוי, איזה כיף, עכשיו עשית לסבא. עכשיו סבא יכול ללכת הביתה. לא, אני לא הייתי יכול ללכת בלי להחליף לה. את לא צריכה לעשות סרט איתו. עכשיו... זה נורא מזכיר. כל הזמן מזכיר לי שאלון, מה בכתה ככה? את רוצה לתת לה עכשיו או להשכיב אותה?